Franklyn Wepner, Kani Otpam, the cassette Bispa Shalosh, Shel Sarkanit Svetlana Ben, Obimi Muda Otayom, Zeya Karon. Ad Akshav Rainu Bidar Klal, the Misha Loroat Shnaim Akadur Kodmim, Rainu. שחקנית, יש לה הרבה רקע בתנועה, פנטומימה, וגלינו בעבודה שלה שהקשר עם הגוף, הקשר, כמו אפשר לצפות אפילו מהמקצוע שלה, שהיא מומחית בפנטומימה, שהקשר עם הגוף, עם ההרגשות, עם הדמיון, מאוד, מאוד עשיר, חזק. אבל הפתעה גדולה שהיה קשה ליצור קשר מוזן גם עם הסביבה עד עכשיו. עכשיו ממשיכים את אותו תהליך עם מודעות, מאוד חשוב, את, במקום ללכת בכל מיני, איך אומרים, בעברית טנג'נס, כל מיני כיוון להתעמק בדבר אחד, אנחנו רוצים כל הזמן בתהליך, בווידאו הזה, לעבור מבפנים לבחוץ. בפנים בחוץ זה נקרא קצב של מגע, מגע ונסיגה, contact and, rhythm of contact and withdrawal. זה נראה קצת מכני, אני מבין, אבל זה מאוד חשוב לראות, לחפש את האיזון בין בחוץ לבין בפנים, זה מאוד חשוב. אוקיי, אז נתחיל בחוץ עוד פעם, בסדר? איך אומרים, גיני פיג בעברית, יש שפן ניסיונות או משהו? שפן ניסיונות שלנו פה. מעניין, מצחיק, שנינו מדעים. היא מהנדסת ואני, יש לי תואר ראשון בכימיה, עכשיו יש שופן במדע שלנו. אוקיי, אז קודם כל, נתחיל עם מודעות בחוץ. כמה אצבעות יש פה? שלוש. מצוין, זה מודעות. בסדר? הבנת? זה קשה, זה לא קשה להבין. לא קשה, אבל... אבל לקח שעה להבין את זה. אוקיי, לומד מודעת עכשיו בסביבה בחוץ. שאתה יושב מולי. ראינו גם בשעה הראשונה שהיא לא שמת לב אליי בכלל, כאילו אני לא קיים. לא קיים. עכשיו אני שמה לב. אוקיי, כן. שאתה, פרנקלין ברנר, יושב מולי וכותב, ומקשיב לי. עם כיפה, בן אדם זקן, בחולצה... אוקיי, נגיע לעניין של הזקנה שלי. את רואה משהו, ואחר כך מזה את מגיע למסקנה שזה האיש הזה זקן, אוקיי? מה הנתונים שלך? שיש לך זקן. בן אדם ש... יושב מולי, יש לו זקן. אבל גם בן אדם צעיר יכול להיות עם זקן. נכון, אז צריך עוד פרטים. נכון. מה עוד? זקוף, לא זקוף. יושב... נגיד את זה בעברית. עקום? עקום, כן. כן. למרות שזה גם לא מלשם. זה גם לא... אפשר להגיד שאתה בן אדם צעיר. יש לך שעון על היד, ואתה כותב... זה נכון שאני זקן, נכון? אני בן 73. כן, אבל זה לא... עוד שבוע אני בן 73, כן. אז איזה נתונים את רואה ש... קמטים. קמטים. זהו. הזקן הוא בצבע לבן. יופי, את רואה צבעים.
לפעמים אני... רק שעה אחת והיא רואה צבעים. אני משתפרת. פתאום יש לי צבע. רוב הזמן היא מסתובבת ברחוב, והיא לא מבחינה בין איש זקן צעיר או זקן, זקן, נכון? מכיוון שהיא לא רואה את הצבע של הזקן שלו, אם זה לבן או שחור. נכון. מצב גבוה. אוקיי, עכשיו יש מספיק נתונים להגיד... אין שיער. אה. זה גם. קרקרת. אבל גם יש צעירים... עם קרחת, גם לא. כן. גם לא. אז הקטעים. קמטים. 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 וסכין, סכיות. סכיות, כן. סכיות. אוקיי, יש יותר... אני מקווה שבמעבדה שלך את עושה מדע יותר... מדויק. אוקיי, אולי מספיק נתונים להגיע למסקנה שהבן אדם הזה קשיש, בסדר? בסדר. עכשיו אני משוכנע שאת מעוניינת, מוכנה להשקיע קצת תשומת לב בחוץ. אז עכשיו מגיע לך איזו הזדמנות, זכאות להיכנס בפנים. יש לי זכאות? כן, יש, מכיוון שאת גם מסוגלת, מעוניינת לשים לב בחוץ, אוקיי? אני מבינה, בן אדם שלא, בלי שום קשר בחוץ, זה פסיכוטי, נכון? את לא, אבל... פסיכוטי, כן. כן. צריך קשר איכשהו בחוץ. אז אני מודה בזה שאני פסיכוטי. כן? כן. מי אמר לך? אני. או. אני מודה בזה. ממש? או בדיחת בדיחה? לא בדיחה. לא? רציני. אבל לא נראית... את מתפקדת בעולם? לא, אני... הרבה פעמים אני נתקעת בזה, וזה מפריע לי. כן? כן. למשל. למשל, זה שאני לא יכולה למצוא דרך. כן? כן. זה, אני מתעצבנת, אני בוכה, אני... כן? כן, זה קורה. אני, כל פעם שאני מגיע הביתה, אני זורקת הכל מתיק בשביל למצוא את המפתח. אם זה קשור לקשר לסביבה, או זה קשור לחוסר סדר, הפסיכוזה הזאת שבפנים בלגן. בתוך מה שלא... בגלל שאולי באמת אני לא מקשיבה לסביבה, אז אני באיזה מקום מאבדת איפה אני, okay. כאילו אסטרונאוטית. כן. Okay. אסטרונאוטית. באיזשהו עולם משלו ולא רואה בחוץ. Okay. כאילו באיזושהי בועה. בועה, כן, בדיוק. באיזושהי בועה שאני... אני הולכת וחושבת על עצמי, על איזשהו חלום, על איזושהי אגדה, ואני לא רואה לאן הגעתי. ואיפה הרחוב, ומה אני עושה. אתה יכול לשאול את החבר שלי, אני מתקשרת, אני שוב התבלבלתי, ובוכה, והוא שואל... רגע, למה בוכה? כי זה מעצבן. מה מעצבן? שאני מאבדת זמן. מאבדת זמן, אבל למה לבכות אם את מאבדת זמן? כי אני... כי חבל לי. חבל הזמן? חבל הזמן. אני לא מרוצה מעצמי, אני אוכלת את עצמי אם אני לא מבין. ואז אני מתקשרת ובוכה ואומר, תסתכל איזה רחוב את. זה מה שאת אומרת, תסתכל איזה צבע שלי. אוקיי. מספיק עם הניתוחים עכשיו. כן. עוד פעם, אמרתי, יש לך זכאות להיכנס בפנים. אז לעצום עיניים, כן? Mm-hmm. קודם כל, מעמוד עוד בגוף, יש נוח לך בגוף או יש משהו קורה? Mm-hmm.
יש כאילו אימפולסים כאלה. אימפולסים. אימפולסים? כמו טוק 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 טוק, כמו לב. לתאר יותר מדויק אפשר? כאילו אני מרגישה לב, לב דופק. כן? פום, פום, פום. בחזה משהו. כן. נצטר בפנים. נעים או לא נעים? לא ממש. לא נעים. מה יכול, מה לא נעים בזה? כאילו משהו מפריע. משהו מפריע, משהו. מה יכול להיות? אשמה. גילתי, אבל זה לא הרגשה בגוף עכשיו, משהו אחר. לוחץ. לוחץ משהו. או משהו לוחץ. בתוך הזה. כאילו יש קול אומר משהו ביקורתי. מה אומר הקול הביקורתי? את לא בסדר או משהו כזה? את אשמה. את אשמה. אוקיי. עכשיו, תעשי חלום בקיץ. את יכולה סתם לעשות חלום בקיץ? Daydream, daydream. חלום, לא לחזור על חלום שהיה לך, אבל משהו חדש שיצץ בדעתך כרגע. חלום? דמוי, דמות, משהו. יכול להיות הרגשה, אבל אפילו עדיף יהיה שיהיה איזה דימוי, משהו, תמונה או צלילים או משהו בדמיון. לא שומע. אני מרגישה כאילו שמו משהו כמו סקף, נו, על הראש. כמו כובע? לא, כמו אלה שנוסעים בקוסמוס, בספייס. כן. או הלמט. אוהל את זה? כמו מישהו שנוסע על מנוע כזה? לספייס. אני לא מבין. בחלילית. בחלילית. זה משהו לכל הגוף. לכל הגוף, כן. אוקיי, ספייסוט. ספייסוט כזה. אוקיי, בסדר. נעים או לא נעים? אני לא רוצה. אני רוצה להוריד את ה... את לא רוצה ללכת בירח. לא רוצה. אני מפחדת. אני מרגישה שאני מפחדת. הלוחצים יותר חזק. כאילו אני חייבת. יש עוד מישהו בחלום הזה? בסיפור? כן, יש בן אדם רשמי כזה. הרשמי הזה מכניס אותך ב... כן. לוחץ. חזק. הוא גדול, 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 הוא 3 מטר. כן, מה קורה עכשיו? אני מנסה לצאת. את רוצה לצאת מזה? זה כמו straight jacket? את יודעת... איש פסיכוטי שמים אותו במשהו שלא יזוז? שלא יזוז. הוא יכול להיות פסיכיאטור או משהו? לא. לא? הוא יותר כזה איש צבא. איש צבא? ואז עכשיו שהוא לא רואה, הוא הלך ואני מנסה לצאת מה... אני צריכה להספיק. לפני שהוא בא. את רוצה לצאת מזה? כן. אני לא פסיכולוגית.
בעצם כן. אז זה סיפור עם הרבה מתח, בסיפור. כן, עכשיו אני מרגישה כל הגוף במתח. כן, אני מבקש לנסות להגזים את מה קורה בגוף, לפתוח עצמך ולפתוח את הגרון, לתת צליל לצאת שמתאים לזה. מצוין, מצוין. זה עוזר? ננסה לצאת מזה. יש מילים? מה יכול להיות מילים? אני לא רוצה, אני לא. אני רוצה לצאת! לצאת! פתאום אין קול. את לא יכולה, קשה לדבר. קשה. אוקיי. אין קול, לא רוצה. יכול להיות ששם לי. אני לא רוצה. תעשי לי טובה עכשיו, לפקוח עיניים, לקחת את הגוף שלי, את היד שלי, במקום ללחוץ עצמך, ללחוץ עליי. ככה. עם כל המסר... זה יהיה כואב. אה? לא יהיה לך כואב? לא, לא כואב. עם כל הכוח, עליי, תן לי את ה... עם כל, עם כל. אהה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 ה לפי התיאוריה, זה מאוד יפה מה קרה עכשיו. עקרון אחד של גשטלט, כל פעם בן אדם רוצה למתוח עצמו, לענות עצמו, אימפלוט, להתפוצצות פנימה, יותר, הרבה יותר פרי, לקחת בן אדם אחר ולהתפוצץ החוצה, מבטא את המתח הזה, כן? אם לא, בן אדם חונק עצמו, כן? במקום זה יותר בריא לתפוס את אבנר או מישהו, ללחוץ אליו. כן? אבל צריך להגיד לו קודם, שלא... אולי, אני מפתיע לו כזה. אולי הייתי בן אדם יותר מעניין אם הוא פתאום, הוא לא יודע מה לצפות ממנו. אני יודע שאני פסיכי, אבל אני לא אגיד כמה. להיות פחות... איך אומרים? שגרתי. נכון, נכון. נקרא באנגלית retroflection. retroflection. באנגלית, פלקטר, וזה מלטינית, to turn, retro, זה בחזרה. יש לנו נטייה, פוחדים לבטא את התוקפנות שלנו, אז אנחנו עושים לעצמנו, במקום להתקיף את הסביבה, מתקיפים את עצמנו. אבל יפה בריא, לשחרר את האנרגיה הזה, זה נקרא to undo the retroflection באנגלית. קצת תיאוריה פה. בן אדם רוצה להתבטא, להיות בפועל בחיים, אבל בגשטלט יש, פשוט מאוד, יש חמישה דברים שבן אדם עושה כדי להימנע, לעכב עצמו, לפעול בחיים. אחד, confluence, חוסר מודעות בכלל. confluence זה לזרום עם ההרגלים שהיו. כמו תינוק, בן אדם רוצה להישאר תינוק עם ההרגלים של הילדות, וכפו בהרגלים האלה כמו ילד אוטיסטי. זה confluence, זה הרציני ביותר, המת ביותר. יותר בריא, introjection, יש דיבוק שתופס על בן אדם, שהוא בלה בגיל צעיר, כמו האמא שלך או מישהו, שאומר אותן הרבה הוראות, או אפילו החברה, בן אדם, כאילו, אין לו אישיות שלו, יש לו אישיות של הדיבוק הזה. introjection, זו ז'קטרי לזרוק פנימה, intro.
בן אדם זורק פנימה את הדיבוק הזה וחי את החיים של הדיבוק. זה יותר בריא, אבל עדיין יש עוד שלוש רבדים. Projection, זה מה תעשית עם העיניים שלך, להשליך אותם על המצלמה למשל, ולא רואה, במקום זה העיניים שם מסתכלים בי. ורטרופלקשן, מה שעשינו עכשיו. בן אדם רוצה יותר בריא, רוצה להתבטא, אבל במקום לבטא תוקפנות כלפי הסביבה, עושה לעצמו את הדברים האלה, וראינו עכשיו איך את מכווץ את עצמך. אבל ברגע שאת מבטא, את מבטאת את האנרגיה הזו לבן אדם אחר, את מרגישה יותר טוב, והאנרגיה זה עכשיו זה שלך כדי להשתמש בו באופן יצירתי. וחמישי זה נקרא אגוטיזם, בן אדם רוצה להתבטא, אבל כל הזמן חושב, אני לא טיפוס, אני לא בן אדם יצירתי, אני איש שמוק גדול, אני לא מסוגל להיות אומן, אני פוחד לעשות את זה. אז יש רעיון כפוא, מי אני? ובן אדם פוחד לוותר על הרעיון שהוא לא תת בין אנושי או משהו. אוקיי. אז לכל אחד יש כל הבעיות האלה, ותלוי כמה, אחד מרגיש את זה, אחד מרגיש את זה. אבל בעבודה שלנו, לאט-לאט אנחנו רואים את הסדרה, את העבודה שלך, מאוד יפה. עכשיו מגיע לתואר שלך בחוץ, בסדר? אזור חיצוני, outer zone awareness, עוד פעם. קצב של מגע הוא נסיגה. עכשיו מגע, מגעים עם הסביבה. אוקיי. הכיסאות האלה שחורות עם הכרית עליהן. ומחזיקים את הקרטון, אבל האור נכנס בתוכה. יש את כאילו שתי אורות, יש אור מבחוץ ויש אור מהמנורות שמסנוור. שרנקו. תראי אם את יכולה לראות כיצד פרטים לכל דבר. המנורה. מה מעניין, מה יכול להיות מעניין? יש לה צורה מעניינת, יש לה כאילו מישהו עומד, כאילו היא חיה, היא בדינמיקה. אורגני משהו. כן, המנורה הזאת הימנית, יש לה כאילו היא שואלת משהו. רגע, לא הבנתי. הזאת. כן, יש לה. יש לה צורה דינמית, כאילו היא בתנועה. היא בתנועה, היא שואלת אותי משהו. אוקיי. כי היא שואל. שואל לך משהו. כן. והיא עומדת, היא צבעה, אבל יש לה איזושהי תנועה בראש שלה. בצבע צהוב יש את ה... מה את רואה שנותן לך את הרושם הזה? אז הדבר הזה שמחבר את האור ואיפה היא. הדבר הזה נראה כמו צוואר. וכאילו את אומרת משהו. או יכול להיות שלא. ומה אם הוא לא היה שואל, מה אם הוא אומר, היה אומר משהו? או היה אומר, אני בשבילך כאן. אני אעשה לך אור. אני בשבילך, אני עושה מה? עושה אור בשבילי. אוקיי, בסדר. אני מסתכל אליי. אוקיי. יש לו עין כזה, אחת. ומה את אומרת אליו? עליו? כן. אם הוא אומר, אני עושה אור בשבילי. אז אני משתקפת אותו. לא, זה לא יכול להיות. ונעים שהוא עושה אור בשבילך? זה נעים ולא.
כי זה חם. אתה יודע מדי חם, אולי זאת המשפט? כן. תגידי לו. איך? תגידי לו שהוא יותר מדי חם. אתה יותר מדי חם. זה טוב שאתה עושה עוד בשביל, אבל אתה יותר מדי חם. אם אתה יכול קצת להוריד את החום, אנחנו נהיה חברים. רגע. את יכולה להגיד אותו משפט עליי? פרנקלין, אתה יותר מדי חם. פרנקלין? כן. אתה יותר מדי חם בשבילי. כן. אם היית... אם היית פחות חם, היינו יכולים להיות חברים. כן. ולמי עוד את יכול להגיד את המשפט הזה בחיים שלך? יש עוד מישהו? אולי לכולם? שיותר מדי חמים. כן, יותר מדי... לוחצים עלייך אולי? זה כן, יש אנשים ש... כן, יש לי אחת מנהל כזה בעבודה. כן. שלוחצים עליי. אבל זה... טוב, ראינו שיש רק נטייה להתרחק מהסביבה. כן? כן. זה אולי זה עניין של לחץ, מרגישים את הסביבה נותן יותר מדי לחץ, לכן אני רוצה להתרחק מזה. לא סביבה, כל סביבה. למשל, סביבה של תיאטרון. כן. אני נפתחת שם, על הבמה האורות האלה עושות לי טוב. אני אוהבת אותם. למרות שאני לא רואה כלום בקהל, אני מסמבר, אבל פתאום כל ה... זה שלא יכולה בחיים, פתאום על הבמה הכל אפשר. החופש הזה. אין לחץ שלילי. אין לחץ שלילי. אבל לפעמים יש לחץ שלילי מאנשים, למשל? בעבודה, כן? כן. בעבודה. שבא לי להתנתק, כמו שאתה אומר, בא לי לנתק. כן. ולא להיות שם. להיות בעולם של פנטזיה שלי, של חלום, להיות בעולם אחר. אוקיי, טוב מאוד. אז זה מעניין עכשיו, מה שקורה זה יפה, מתחיל להיות את האיזון, זאת אומרת, את רואה משהו ומתחיל להיות הדמיון, מתחיל להיות קשור למה את רואה, להתייחס לחפצים באופן יצירתי, במקום סתם חפץ שם שאני צריך או להימנע ממנו או משהו. עכשיו מתחיל להיות את השילוב בין בפנים לבין בחוץ. וואו. וזה בדיוק מה שאחת המטרות של העבודה שלנו, שבן אדם יותר ויותר, בן אדם אחד פחות מפוצל בין זה לבין זה. יפה. פתאום חשבתי אם זה היה סרט מצויר, הכל פתאום. פתאום חשבתי אם זה היה סרט מצויר, ואלי פתאום התחילו לזוז. כולם התחילו לדבר. זאת אומרת, כל המנורות. כל המנורות. כאילו הם עכשיו יושבים ומחשיבים. מחשיבים, כן. כי לא נתנו להם זכות לזוז ולדבר. וזה קטנצ'יק, הוא ממש קטן, הוא רק התחיל. יש לי רעיון. פה יש משהו, מה זה? קליט. קליט, כן? אפשר להשליך עליו איזה אישיות, מה הוא עושה? מה הוא רוצה, מה להגיד, או מה יש? קודם כל לראות את מה זה, איך את רואה את זה? זה קליט שמונח לא במקום הנכון, אז זה כבר שיפוטה. כי
כאילו לא במקום. הוא מרגיש את זה, לא נוח לו שם. תן לו קול, אני לא נוח פה. תן לו להגיד. אני לא, שמו אותי במקום לא נכון. שמו אותי במקום לא נכון, פשוט הכל, הכל נכנס לי בגוף הרך שלי, הגוף העדין שלי, נכנסות אלה הרגליים של פסנתר ממש לוחצים עליי, אני צריכה עכשיו לשכח. אז מה, אם את הקרית, אז מה את רוצה? שלעשות. אני רוצה שאני יושב, שוכב עכשיו על המיטה, ומישהו שם עליי ראש, ככה, עליי ראש, ואני, כל הרוחות שלי וכל העדינות שלי, יעטוף את הראש, ויתן להכניס את הראש בתוכי. הוא עדין כזה, לא? הוא רך. אני מרגישה את הרחות שלו, אבל הוא פתאום בין המקום, בין הדברים הם נורא אכזרים, לדעתי. במיוחד הרגל של פסנתר לוחץ לו על הצד שלו. אוקיי, מצוין. זה פרח? אוקיי. אוי, זה נורא מעניין. אני נורא אוהבת את זה. מה מעניין? לעשות סיפור מה... כן, לעבוד עם השלכות. משיכה אישיות עליו, ואז אני נכנסת בדמיון עם... וואי, זה נורא יפה, זה עושה בטוב. את רואה שהסביבה יכול להיות לא רק אויב שלוחץ עלייך, משהו מתרחק ממנו, להימנע ממנו, אבל גם יכול להזמין אותך לעולם של כל מיני קשרים מעניינים שגם יכול לעזור לך עם העבודה שלך. כן. וואו, זה נורא מעניין. אבל עוד פעם, זה דבר שחשוב, עוד קו שאפשר ללכת בכיוון הזה. הלכנו קצת בכיוון הזה, ראינו כיצד זה מיד מתפתח פה בכיוון הזה בשבילך, מכיוון שיש לך כל כך הרבה דמיון ו... תנועה וכל אפשריות להתבטא. אבל עוד פעם נחזור לפרויקט הקטן שלנו היום. אז עוד פעם בפנים, בסדר? לעצום עיניים, עוד פעם בגוף, נוח לך בגוף או משהו קורה? יש פה משהו כואב. משהו כואב? כן. מה זה? למרות שיש לה הדגשה טובה, כאילו אחרי הלכתי, היה לי קשה באיזשהו מדבר, ופתאום יש הרגשה טובה שמשהו עברתי, משהו התגברתי, אבל עדיין כואב. לא יודעת מה זה. כן. זה עניין של מתח עוד פעם בגוף? לא מתח. אני לא יודעת מה זה, יכול להיות... זה עובר בעצמו, עכשיו זה הולך ובדל, או מה? עם הנשימה זה יותר טוב. קשור לנשימה. אז חשוב לנשום. יכול להיות שלא נשמתי. זהו, חשוב מאוד, כן. להוסיף קצת קול, כמו אני אומר לך כל הזמן אותו דבר. להתרגל שיש כל הזמן אפשרות שקול יוצא עם אנשים. לא ככה. לא, היא פתוח. לא כמו חצוצרה, אבל אני מרגן חצוצרה, ואני עושה בדיוק אותו דבר. כדי שיהיה צוליל, פומולקן, אבל זה לא... הגוף שלך לא חצוצרה, זה בן אדם, כן? לא, בטוח. סתם. צוליל יסודי. רק זה, לא ללחוץ, רק... שייצא
טבעי. יכול להיות שזה משהו שאני צריכה להשתחרר מה, לתת ללכת. אוקיי, יש תרגילים לעבוד עם זה. לא להיות תקוע עם משהו. עדיין את לא נותנת לכל לגעת בגרון. לא, זה יותר מדי. תקשיבי, תקשיבי. כמו הנחה, כן? זהו, עוד פעם. זהו. כן, קצת יותר עמוק, נמוך בגברי. זהו. לא פחות לחץ. טבעי. זהו, אוקיי. פתאום אני רואה שאני מתנפח כמו הבלון. מתנפח? מה מילה מתנפח? כמו בלון. או, מתנפח, כן, אוקיי. פתאום אני גודלת כך. זה נעים? כן. פתאום אני גדולה כזאת. כל החדר אני, כמו כל החדר. כזאת גדולה, גדולה, גדולה. הידיים גדולות, לעמוד, לעמוד. כל הגוף. כל הגוף גדול, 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 גדול. לעמוד, לעמוד. גדול, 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 גדול. אין סוף! אין סוף, אין סוף, אין סוף. אני גדולה, אני גדולה. אוי. אבל פתאום יש פחד שאני מתפוצצת. כמו בלון. אוקיי. עכשיו חלום בקיץ. מה יכול להיות חלום בקיץ עם התנועה, בלי או לחזור לשבת או לעמוד, אבל איכשהו לתת לדמיון עכשיו לזרום, מה יצא? רעיון של בלון זה כבר משהו. זה יכול להתפתח יותר רעיון הזה או אולי רעיון אחר. איזה חלום בקיץ? הבלון הוא קופץ עכשיו. בלון? קופץ. קופץ, אוקיי. הוא פתאום קטן והוא קופץ. כן. אוי. הוא לא רוצה הוא מפחד שהוא באיזושהי קפיצה יכול להתפוצץ. הוא צריך להיות בזהירות. קופץ, אבל הוא צריך לעבור מכשלים. צריך לרדת, צריך לעוף, בשביל לא להתפוצץ. לא שומע. צריך לעוף בשביל לא להתפוצץ, כי יש המון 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 מכשלים בדרך. אוקיי. הוא קופץ ויש כל הזמן מכשלים, הוא לא יודע איך להיזהר מהם. אני חושב שדברים על האדמה שיכולים לפוצץ אותו. נכון, נכון, והוא לא יודע איך, מה לעשות. איך להיזהר, איך לא להתפוצץ, הוא לא רוצה להתפוצץ, הוא רוצה לחיות. מה לעשות? להזדהות. אני לא רוצה להתפוצץ, אני רוצה... אני לא רוצה להתפוצץ, אני רוצה לחיות. מה אני אעשה? אולי אני אעוף, אבל איך אני אעוף? איך אני אעוף? צריך מישהו שיפוט אותי לעוף. איך אני יכול לבד לעוף? אני לא יודעת. אולי אני פשוט יורדת וזהו. אבל אני רוצה לעוף. אני לא יכולה לקפוץ, אני צריך לקפוץ. מה אני עושה עם המכשלים האלה? את שומעת את הקול שלך? כן? את שומעת את הקול הזה? תעשי את זה עוד פעם. איך את... ואיך את מרגישה לגבי הכל הזה?
זה הכל רגיל בשבילך? לא. זה לא רגיל? לא. כן? אני לא יודעת מאיפה הוא בא. אבל זה מעניין, אה? כן. תעשי את זה, תדבר איתי. פרנקלין, היי! פרנקלין, היי! אני עייף לקפוץ כבר, אני קובץ, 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 כיף לי. אבל אני מפחד, מפחד. פרנקלין, מה עושים? אני לא יודעת, אני במבוך. אני לא יודעת מה לעשות, אני מפחד להתפוצץ. זה קול שלא יודע. אני לא יודעת, אני לא יודעת. אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני לא יודעת! זה מפחיד או משהו? מפריע. בסיפור הזה, חוץ ממך, או את לבד בסיפור? בינתיים לבד, אני מנסה לקרוא לי עזרה, אני קוראת לי פרנקלין, אבל איכשהו לא... יכול להיות מוזיקה קשור לזה, או זה... זה כבר מספיק צליל? מספיק צליל... אולי אם לעמוד, לרקוד את הרעיון הזה? נגיד שזה איזה דמות, מי יכול להיות הדמות הזה? לגלות את הדמות, מי זה? אני חושבת, מי זה כמו בלון, כמו בלון, כמו בלון, כמו בלון, כמו בלון, כמו בלון. אני מישהו, אני מישהו. זה יכול להיות בן אדם שנורא פחדן. פחדן כזה. פחדן. הוא רוצה ופוחד, רוצה פוחד, רוצה פוחד, רוצה פוחד, רוצה פוחד. יש מילים? אז מה אני עושה? אני לא יכול לבטל, אני יותר טוב שאני אתפוצץ. יותר טוב שאני אתפוצץ! אני אתפוצץ, זהו, אני החלטתי. לא משנה לי, לא משנה לי, החשוב לי, החשוב לי, הכל מה שאני, אני אתפוצץ, אני אתפוצץ, יאללה, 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 בום, יאללה, יאללה. זה לא מפחיד, זה כבר לא מפחיד, זה לא מפחיד. גם להיות מפוצץ זה טוב, זה טוב להיות מפוצץ. אני מפוצץ. קצת יותר בקול רם. לשים איזה שם, משהו על החור. לא שומע. לשים משהו על החור, ושוב. לנפח, ולהיות גדול, גדול, גדול. גדול, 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 גדול! שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים? לא שומעים? לא שומעים? זה יכול להיות הסוף? יכול להיות. יכול להיות הסוף החוויה עכשיו? כן. אוקיי, טוב. סליחה. כל פעם הכיסאות.
לא, יש מקומות שיצאתי מחוויות, ויש מקומות שהייתי, מה זה בפנים? אוקיי, עכשיו את בחוץ עוד פעם. ומה החוויה בחוץ? יותר נעים בפנים או יותר נעים בחוץ עכשיו? עכשיו כאילו מאוזן. עכשיו יש לי כזה רושם שמאוזן. מאוזן. מאוזן. כן. שבגלל שבפנים נעים, אז כאילו אני משקפת את מה ש... בפנים שלי גם עושה בחוץ טוב. איך להגיד את זה? כאילו אני בחוץ עכשיו אחרת. בשבילי עכשיו... מה ההבדל? הבדל הצבע האחרת. מה את רואה ממש? למשל, הכתום הזה הוא יותר חזק. הצבעים יותר... יותר חזקים. חזקים, ממש? יותר ברור לי, אם עכשיו אני רואה הצבע של עיניים שלך, קודם לא ראיתי. מה הצבע? ירוק כזה. ירוק שבין ירוק וכתום כזה. זה אני חושב זה נקרא איזה רגש של הערה או משהו, ממש שיש, גם אני מרגיש איזה כוח מהעיניים שלך שחזק, איזה כוח שמזכיר לי, מזכיר לי מה שראיתי במטרופוליטן אופרה בניו יורק לפני הרבה שנים. האישה סטריסה סטרדס על הבמה, הריכוז שלה חזק כזה, שאפילו כמעט בשמיים, בכיסא הזול יותר שלי, הכוח של הריכוז שלה ממלא את האולם, כן? כל כך חזק. כן. אבל זה פשוט מאוד, רק להיות בקשר עם המציאות. כן. זה מקרין, מקרין. אולי תסתכלי במצלמה, אם את יכולה לדמיין שיש מישהו שם שיכול להיות מעוניין לחוויה שלך עכשיו, שאת יכולה להגיד כמה מילים לבן אדם, אפילו לא להגיד מי זה, לדמיין שאת רואה מישהו שם. אני רואה מצלמה שקיבל אדם. לא, להשליך איזה בן אדם שם, לדמיין שיש מישהו. להגיד למישהו. עמד אליי. עכשיו, מכיוון שהכל היה יותר טוב בפנים, עכשיו בחוץ אני מרגיש יותר טוב, ואני אפילו יכול לדמיין שאתה שם, ולמי את יכולה להגיד דבר כזה? לבן אדם, חוץ ממני. את עמדת את זה אליי, בסדר? יש משהו מקביל לבן אדם אחר? כן, הייתי רוצה להגיד... לא להגיד מישהו, מי זה, רק ל... לא, אני רוצה להגיד... או, תגידי, אוקיי, למישהו. אני רוצה להגיד לאבא שלי. אוקיי, תגידי לאבא מה את רוצה. אבא, הייתי רוצה שתהיה גאה בי. ש? שתהיה גאה בי. אוקיי. אתה ראית כל מה שקרה פה? תגיד לו מה קרה פה, מה קורה פה, תגיד לו, אולי הוא לא מבין. אתה ראית מה קרה פה? לא, עכשיו, אתה רואה מה קורה פה? אתה רואה מה קורה פה? תגיד לו, אבל שפה שהוא יבין. Ты понимаешь, что здесь произошло? בסדר, ברוסית, בסדר. Ты понимаешь? לא, בלי שאלות, תסביר לו, שהוא יבין. להסביר לו משהו? כן, תגיד, תסביר לו. אתה רואה מה קורה פה? Ты видишь, что здесь происходит? У меня происходит перемен в жизни, потому что я всю жизнь гналась за тобой, чтобы показать тебе, какая я, чтобы ты вернулся. Но ты не вернулся. Я обижаюсь. אני לא משוחררת מהעלבון הזה. לא משנה.
את חושבת שהוא אפשר לדמיין שהיה תקשורת קצת עם הדימוי הזה? רואה שהיה תגובה שהוא תפס קצת? אני חושבת כן. עכשיו... אני חושבת הוא לא עד הסוף מבין מה קורה, אבל הוא בהחלט לא עד הסוף, אבל מבין שיש בעברית אפשר להגיד קצת מה היה התוכן של השיחה הזאת? כן, כן. מה היה התוכן קצת? תראה, יש פה העלבון נורא חזק שחי אצלי, כי הוא עזב את אמא בגיל 6, הייתי בגיל 6. הוא עזב? כן. והרבה שנים אני בניתי יחסים עם גברים ככה שאני רצתי ורציתי להראות להם כמה אני טובה שחזרו אליי. אני רוצה שהוא יחזור. עד אפילו עכשיו את רוצה שהוא יחזור. שהוא יראה כמה אני שווה. איפה הוא עכשיו? ברוסיה? לא, הוא נפטר. הוא נפטר? אבל עדיין יש לי כעס שהוא עזב אותי. תראה כמה אני טובה, למה עזבת? ויכול להיות שגם האמנות זה גם דרך להגזיר אותו, גם התעסקות, תראי כמה... את רוצה שהוא יעריך אותך יותר. יעריך אותי, כן. אז זה נקרא בגשטלט, בשפה של גשטלט, דבר חוויה. איך את מתקדמת כל כך מהר בתהליך הזה? כן, תודה. לתואר שלישי, תוך כשלוש שעות. זה נקרא עסק לא נגמר. העסק לא נגמר. יש יחס פה עם אבא שנפטר, העסק לא נגמר, כן? יש הרבה דברים לעשות. וזה... מאוד עם... הייתי רוצה לדבר ולהגיד okay. לו... זה עניין, לפצץ. זה בדיוק הסוג של עניינים שרוצים לטפל בהם, להתמודד איתם בעבודה עם החלומות, עם היחסים אישיים, אבל עוד פעם, זה לא הדגש היום. טוב שאת הגעת בזה, התחלת בעבוד עם זה, אבל לא לצפות נס של פתאום נפקול כל הבעיות של החיים בבת אחת. אבל היה מאוד יפה שהגעת לנקודה הזאת, והרגשת את הקשר בין החוויה כאן ועכשיו לבין הדבר של מי העבר, מי ילדות. הפילוסופיה פה זה אין סוף עמוק, אפלטון והכל. אני אבקש ממנה עכשיו לסכם, להסתכל אחורה, לסכם כל התהליך שלנו כבר שעתיים וחצי, אז מה את יכולה להגיד, אוקיי? מה שאני יכולה להגיד שאני עברתי תהליך של כל הרגשות שיש לי, נעלבתי, התעצבנתי, לא הבנתי, כל מה שיש לי, היה לי בתוך התהליך, מהשיחה הטלפונית, מהחוסר המודעות, מה אני עושה פה בכלל. כל מה שיכול בן אדם לחוות, חוויתי. לכן. אני חושבת שאיכשהו, תוך התהליך הזה, מה שהכי חשוב, הכרתי את עצמי יותר. זה כאילו... ואיך זה יכול להיות קשור לעבודה שלך בתור שחקנית? שהעיקרות הזה, אני עוד לא יודעת בטוח איך אני... מה יכול להיות אפשריות? תראה, הרעיון הזה להיות ההקשבה לסביבה, זה מאוד חשוב על הבמה גם, מה שאמרת. אני מודה בזה שלפעמים אני לא רואה מחוץ ממני שום בן אדם על הבמה, וגם אחרים, גם אם אני רואה, אני רואה רק כחלק ממני, כשיקוף ממני, כי לפעמים זה לא תמיד, אני לא... וגם לראות דברים מסביב ולעשות להם, לתת להם חיים, ולא להיות שקוע בתסכולים שלי. זאת אומרת, קצת התקדמות לקראת האיזון של בפנים ובחוץ. נכון, נכון, נכון. למרות שבפנים אני אומרת שבתוך התהליך
היה לי המון התנגדויות בפנים לעשות את זה, לקבל את זה, לקבל את זה, להיות מודעת בזה שכן אין לי קשר עם סביבה, וכל מיני דברים שעברתי, ובטלפון שנתת לי מכות, זה היה ממש מכות. לא, אז היא מדברת על ביקורת שנתתי לך. נכון, נכון. ואז אני אמרתי, מה, בשביל מה אני צריכה? מה, לא מספיק קיבלת מכות בחיים? את צריכה עוד לבוא ולעבור את התהליך הזה? עכשיו אני מסתכלת עליהם אחרת. עכשיו אני מבינה למה עשית. אוקיי, בסדר. אז נסענו כמה מטרים ביחד, ואני מאוד שמח איך היא עובדת, שהיא מביאה לעבודה שלנו כל כך הרבה ידע כבר, עם כל מיני שיטות והתמסרות כל השנים לעבודה שלה בתור שחקנית, ואני, יש לי הרבה תקוות שהיא תמשיך לעבוד, ונראה מה יהיה. גם לי יש הרבה, כן? יש לה הרבה תקוות.